אין אפשר, אין אפשר שיהיה זה. אין אפשר ומחים שעבר גיליקה. אין אפשר, אין אפשר שיהיה זה. שוב הרבה חיים הגולה ושם מה יוכשה, מה תהיה קדם? מישהו מחוס יש איסניאל, בחוריך ומה יושא שבלה. מה עוד יחו מידת יש איסניאל גבולה? מישהו שמישהו יחודי קורא בפייה שולה. מה שייך היום התזס, יחו מיתו ממוחדס. הלכה שזיה תומס מחובה אשע מחה משוך הגרם שס משוך מצוינת, יהיו כאן אורנה בנאי! ישיר לנו ברי סחרוב! יהודית צרור, גבירותיי רבותיי, הסבלית היחידה בארץ, סבלית יחידה בארץ תהיה גם איתנו, מערכונים והפתעות, והכי חשוב, מה שהבטחנו לכם שבוע שעבר, הבטחנו לכם משהו ולא קיימנו, ואנחנו מאוד מתנצלים, הופעה של אחד מהאומנים הגדולים בארץ, אחד מהאנשים הכי בדרנים, אחד מזמרי הרוק הטובים ביותר, האדם ששינה את פני המוזיקה לתמיד, הוא יהיה כאן איתנו, הישר מארצות הברית, הרשל אוירבך! אבל האמת, תודה, באמת תודה רבה, תודה. האמת שאני רוצה לדבר איתכם על משהו אחר לגמרי. שמתם לב, כבר אין חנויות במדינה. זאת אומרת, אתה הולך למקום, הכל מחסנים. איפה שלא נוסעים, רואים מחסני מזון, מחסני בגדים, מחסנים של כלי עבודה, הכל מחסני. בשביל לקנות מסטיק, צריך להיכנס למחסן מזון ענק, ללכת חצי שעה עם עגלה ולעמוד 6 שעות בתור, ואז הקופאית אומרת, אני מאוד מצערת, מסטיק בא עם רק בחבילות של 20 ואתה מקבל אקונומיקה מתנה. עכשיו, לי תמיד, כשאני הולך למחסנים האלה, תמיד נופלת לי עגלה, עגלה עם גלגל כזה, עם זפלף. זאת אומרת, לא משנה לאן אני רוצה, היא הולכת ימינה. אתם מכירים כזה, זלק, זלק, זלק. ותמיד זה על המדפים, מפיל את הכל ואתה מרים, ושעה אתה רק עובד, עובד. עכשיו, אני למשל, האמת היא שרוב האנשים לא באים לסופר לקנות, הם תמיד באים לאכול. תמיד ליד הפיצוחים והשוקולדים, אומר, תגידי, אז מה את רוצה שאני אוכל? כל הפה מלא קשיו ותמרים וזה,
ועומדים כולם עכשיו, הם מסתכלים לצדדים כאילו כלום. הפנים שלהם לא זזות, אפילו שיש להם כאילו אגוזי מלך בפה. מה שהכי מעצבן, שהישראלים פיתחו מומחיות שהם לועסים בלי להזיז את הפנים. זאת אומרת, מלא הגרון, הבטן. לא, שום דבר לא מזיז לי. מלא, עכשיו, הכי מעצבנים והחוצפנים הגדולים זה אלה שקונים בורקס מהמעדניה. פותחים את השקית, קוראים את האימא של הבורקס, וזורקים את השקית עם המחיר, כאילו שהמדבקה עם המחיר זה רק המלצה. והכי עצוב זה לראות את הילדות היפות שנותנות לך לטעום בסופרמרקט כל מיני מוצרים. אדוני, אולי תיתן בבקשה שניצילוני סויה בציפוי פריך ואוורירי עם ונטיל? לפני שהיא מספיקה לגמור את המשפט, 60 איש קופצים עליה, אוכלים לה את כל השקית, השניצלונים, את הקיסמים, ועם התבנית ביחד, והיא רק צריכה להגיד תודה אם היא נשארה עם בגדים עליה. ומה שהכי מדהים זה שיש הרבה אנשים שמוצאי שבת מתלבשים, שמים בושם והולכים למחסנים לכלי עבודה, ואומרת לה, הלו, כרמית, מה אתם עושים במוצאי שבת? כלום, אז אולי תבואו איתי ועם רמי להום הוי סנטר של קנה ובנה? מה אני אגיד לך, כרמית? יש שם פליירים שהנשימה נעצרת. ומקדחים רוטטים שזה פשוט מרגש. איפה החנויות הקטנות עם הדרמפון, עם השוקו, עם החלב, האקונומיקה בתוך הלחם? איפה המקולות האלה הקטנות? שיביא לי 4 חבילות מזה, גם בבוקר, 4:30 בבוקר. את יודע שאני מתחלב, את החלב בסדר. להתראות חיים. שלום, משה. שלום, גברת רינה, מה שלומך, בוטה? אני מאוד כועסת עליך, משה. מה קרה, מתוקה? למה? אתה מכרת לי יוגורט מקולקל. אז בחלילה לא יכול להיות אצלי כל הסחורה, תראי. הבטיחי את הפרישדר, תראי, יש לי מוצרים עם תאריך של שבוע הבא. בסדר, אבל אני אומרת לך שזה מקולקל, תראה בעצמך. נו, מה הבעיה? תטען. מה לא טוב בזה? מה זה חמוץ? מה קרה לך? יוגורט, יוגורט צריך להיות חמוץ, כל העולם יוגורט. משה, אם אני הייתי אוכל את היוגורט הזה, אני הייתי מקבל את הרעלת קיבה. בחיים, על מה מדברת? אתה יודע מה אני אראה לך, אני אוכל את היוגורט הזה ולא יקרה לי שום דבר. אמרת לך, את סתם מתלוננת. חזרת מבית החולים, איך אתה מרגיש? וואלה, מה אגיד לך, טוב. הרבה יותר טוב, נשבע לך. שכבתי שבועיים בטיפול נמרץ נשימתי, היוגורט הזה כמעט הרג אותי טוטל. זה ממש לא נעים לי, ממש, אבל אני אמרתי שזה מקולקל. לא, מותק, את בסדר, וואלה, ליבי לא עלייך. את היית על הכיפק, מה צריכה, מה הבעיה? זהו, תראה. שלשום קניתי אצל אשתך טונה, והקופסה הייתה נפוחה. אז מה? אז יכול להיות שהטונה לא בסדר. בחיים, עותק, טונה בקופסה סגורה, לא יכול להיות מקולקל, זה יש בזה תכשירים, לא. סודודיום גלוטומנט. לא, לדעתי זה מקולקל. מה פתאום? ריח על הכיפק של טונה, עכשיו ירו בדק, זה לא... אני רוצה את הכסף חזרה, זה מקולקל. רינה, את סתם מתעקה, אני יודעת מה, אני אראה, אני אוכל את הטונה, תראי, לא יקרה לי כלום. אין דבר כזה טונה מתקלקלת. מה? נה, על הדק. נה, אין טונה כזה. זה המצלת חוס, שזיניה, אתה? כן. זה בעיה איתך, את שתה על כל הזמן מתלוננת. בטח, מה שלומך? משה? לא, בסדר, בסדר. כן? כן, חוץ משיש לי שיתוק ברגל שמאל מהסלמונלה שהיה בטונה, היה וירוס קשה, וחטפתי את החיידק הזה, אנטיפוקולוס, אכל לי חצי גב. אבל חוץ מזה אני בסדר, אני מקבל אינפוזיה בשלב, מרבדתי הרבה נוזלים. משה, אני ממש מצטערת. לא, מותיקת תרגישי רגשי אשם, את באמת תלית, אין מה לעשות, את ממש על הכי, אני אשם, אני עמור. כן. הרבה מנות קיבלתי.
משה, יש לי פה גבינה צהובה שאני קניתי פה אתמול, ויש עליה עובש. עובש, מותק, זה טבעי. הצרפתים אוכלים כל בוקר גבינות עם עובש ומסריחות. לא, לא. עובש זה סימן שהגבינה מקולקלת. מה פתאום? אני אומר לך, אתה מתלונן, הגבינה? עשה. שלומך, משה? לא כל כך טוב. לא? מה? הקיבה שלי ארוסה. אני נכה 80 אחוז. והגבינה צהובה. המצב לא כל כך טוב. הרופאים אומרים, אין הרבה זמן. אבל אני, ברוך השם, אופטימי. מה הבעיה? תראה, אני קניתי פה אקונומיקה, והיא לא טובה, היא לא מנקה כלום. אז זה ממש לא בסדר, אני חושבת שהיא ישנה ומקולקלת, אני לא רוצה. לא, זה גלוח, אני עוד רחמנות, לא. איפה? משה, זה לא בסדר, אני רוצה את הכסף חזרה. אני אשבע לך, אני אתעם אותה, תראי שהיא לא מקולקלת, באמת. לא, לא, אל תשתה את זה, משה. אני אשבע, מה, ארבעה, אין, נקה מנה, מה, לא? משה, אל תשתה את זה, לא, משה. אקונומיקה מצוינת. שלום, ערב טוב, אנחנו באנו להופעה של אלי יצפן. אני מצטער, זה כבר התחיל, אתה לא יכול להיכנס. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? עוד פעם איחרנו בגלל הכנער. יש פעם אחת שנגיע בזמן, הרי את קבעת שנגיע. רגע, עכשיו אתה מאשים אותי, מי יתגלח ברגע האחרון, מי? כן, ומי שם רימל 80 שעות ככה, כחול ורדרד צהוב, 18 פעם? אני ככה עשיתי, מי נכנס ברגע האחרון, איך שכבר היינו בדלת, העשה הבחות, נכנסת לשירותים. תעשה לי טובה, תראה למי אני נשואה, אל תגרום לי יותר צער ממה שכבר נגרם לי. תעשה לי טובה, תרחם עליי, נשבע לך, הייתי שיקור שהתחתנתי איתה. אמא שלה נולדה בספארי. אני יותר אומלל מעופר לוי, תרחם עליי. יש לי ארבעה ילדים בכלא. קשה לנו, באמת קשה לנו, באנו ממש מרחוק. נשבע לך, אין לי כסף לגמור את החודש, בקושי אני שולח פיים. תהיה טוב, הוא ממש מסכן, קשה לנו. תראה איזה שיער יש לך, למה אתה לא חופר? בוא ניכנס, לך את הבוק, תן לי, אז אל תהיה. תרחם עלינו, תרחם עלינו. תודה רבה, תודה רבה. תרחם עלינו. לא, אמרו לי, הנה, זאתי, אמרו לי בכיסאות הצהובים. בואי, אמרו בכיסאות הצהובים. סליחה, מוטי. עשית פן יפה, סליחה. יופי, סליחה. בוא, צדוק, בוא. את רוצה חצי לחם, אני אתן לך, לא? בוא. באנו מרחוק, וואלה. תודה רבה, סליחה, סליחה. סליחה. פה זה הפה שלי עצפה, נכון? יופי. יאללה. טוב, רק בגללך איחרנו מטומטמת. הפסדנו משהו? אין, היה מערכון. היה מערכון? בסדר, מה זה? באמת? אתה רואה מפלצת? מה קרה? במערכון. למה התחתנתי איתך? למה? אתה מתלונן שהתחתנת איתי, צריך להגיד תודה שהתחתנת איתי. אתה יודע כמה מחזרים היו לי, נכון? מחזרים? הכלב שלה לא הולך אחריה, מחזרים עלי. היי? ואתה מציאה גדולה, נכון? מה שלי אור מירר על עיראקי אתה, כן? רגע, את יורדת עליי תחת החגורה, יעני אני מכוער? אני מכוער הוא יפה! בבקשה, אולך אני פרח, פרח! לבשל לא יודעת, עושה לי סנדוויץ' על השי שיוצא שרוף. שעות הוא מבלה בשירותים, כבר קיבל צורה של האסלה, באמת החיים, ממש... 1,000 שקל מוציאה בחודש על מספרה, תראה את השיער של הליפה. מבלה קריות חתולה על הראש יותר טוב. הוא נוחר בלילה, אני לא שומעת באוזן אחת. מה, לא שומעת. מה, מה, בחלקה, אני אומר... אתה יושב לי אדם מקללת כאילו אתה באמצע ריב עם עבריינים. אני מקללת...
רק אני מקללת! מה פתאום? את עדינה? לא, מהגזים שלו נפרמה לנו השמיכה פיקה! עזב אותי, אני אקרא! אני יש לי גזים! אני יש לי גזים! בוודאי שיש לך, בוודאי! בטח, מהאוכל שלך יש לי גזים! היי! נגד האוכל שלי אתה מדבר ככה על האוכל שלי, יא מובטל! אני מובטל? תראה שקרנית, אני כולה לעובד זמנית 5 שנים! חרה! לכי נבלה! חרה! וואלה, לא אשכח את היום הזה שאימא שלך נשכה אותי בברך, אני לא אשכח את זה. כל יציאה איתך מלחמת עולם שלישי. שדה! מצלמים אותנו, חתיכת אידיוט, מצלמים. אותנו? ערב טוב. ערב טוב לכולם. כל מה שאמרתי תמחקו, באמת. זה מהרגש יצא לי. אני מת עליה. אוהב אותה מאוד. אני גם כן מסמפתת אותו, יש לי הרבה חיבה, אני רוכשת כלפיו. ואחרי הפרסומות נדבר עם אורנה, נשמע את ברי סחרוב, נפגש עם הסבלית היחידה בארץ, ונשמע ונראה גם את, איך קוראים לו, מלך זמרי הרוקנרול, אר של אוירבך, דל על הבונו לבולבזרו. סיידתי וסדתי, אורנה בנאי! כן, אורנה. שבת שלום. מה שלומך? שבת שלום. בסדר. א', אני שמח. ש... כן? באת לאולפן. אתה מתלהב כאילו מזה שאני פה? אני כן, כולי אושר, כן, כפי שאת שמה לב. כן, אני רואה לך, כן. למה כל הדמויות שלך הן כאלה, כאילו יש להם אסתמה קצת כאלה? אסמטים? כן, יש להם איזה בעיית נשימה. מה שלומך? בסדר, בלו נדר, ברוך השם. כן. את קיבלת אוסקר על המוזיקה שכתבת לקלרה הקדושה. נכון. איפה שמת את הפסלון? זאת אומרת, איפה ש... מסקרן אותי לדעת, איך קוראים לך, ברי או ברי? הנה, על הזה בלכת, איפה השאלות שלה? זה שאלות של ברי סחרוב, איפה השאלות? לא, נו, שיביאו את השאלות! מה תמשיך? דיסלקטי, מה אני אשאל אותה? כמה עמודי חשמל יש בארץ? לא, לא, אבל היה על כרטיס. היה על כרטיס, אני יודע שזה על כרטיס. שבת שלום. שבת שלום גם לך. שבת שלום להורים. שבת שלום לכולם, כן. שבת שלום. אני שבת שלום. נרגשת מאוד, גם אני. ערב טוב ושבת שלום. ראש הממשלה בנימין נתניהו. סתם, כאילו, שבת שלום זה אישה חדשות. נכון. אורנה, מה שלומך? לא, בסדר, משתפר. בוא נגיד בינוני ומעלה, לפחות. מה את עושה בתקופה הזאת? מופע להטוטים, סטפס, חתונות, כל מיני דברים כאלה. אני בעיקר עושה עבודה תיאטרון, כאילו, יש איזו הצגה שאני עושה, נקראת סטרפטיז אחרון. ו... כמובן מתפששת שם מלא. משפששש? מתפששת. כי אני במופע גובלנים ולמלות ממולאים. זה מופע ענק. עכשיו תגידי, השאלה שאני אשאל אותך ובטח הרבה שואלים, איך נוצרה לימבו? אני חושבת שעשו אותה, כאילו, כמו שעושים כל יצור. רק שאצלי אני הוספתי לה כל מיני אלמנטים, כמו פשטות, כמו איזושהי חריפות של פרחות שאני חולה עליהן. זאת אומרת, יש משהו בפרחות עם חוכמת חיים? אני כזאת, בקיצור, רק באוונטה שלי יותר מזה, אבל אני מה, גם... מה, כאילו לימו קוראת ספרים וזה, מתעניינת, יש את העולם הגדול? כאילו? תשמע, אין לה פסיכוסומטרי גבוה, בוא נגיד ככה. אבל היא קוראת בורדה, מורדה, כל מיני כאלה, ירחוני אופנה. תגידי, זה לא ירחוני אופנה בורדה, נכון? לא נורא, מה לימור הייתה אומרת על התוכנית? אוי, לימור חולה עליך, באמת.
היא אומרת ככה, יצפה נשמה, מרוב שעשית תוכנות על פספוסים, יצא לך תוכנית בלי אף פספוס, א' כל. באמת, תוכנית בטוב טעם. רק אתה, מה אני אוהבת אצלך? שאתה מביא את הכל בהפוכה, בהוונטה. אבל יש לי איזו הצעה בשבילך, מרוב ההצלוצצויות שלך. איך אומרים, אתה תהיה כמו הוא שצעק שואל שואל, ובסוף גילה שכיפה אדומה זאב אכל את הסבתא שלה. הבנת את הכפה? אתה צריך לזהר, להיות רציני. תגידי, אורנה, את אלופה בלספר בדיחות, נכון? מי סיפר לך את זה? כך כתוב לי בתחקיר. אה, חקרת את זה. עבדתי ביטחון שדה. אני יודעת מה. נכון, יש לי ככה באמתחתי, אני מסתובבת עם איזה חופן בדיחות. זה מהמשפחה? לא, אנחנו לא קשורים. המשפחה אין הומור אצלנו. כולם יצאו מאוד רציניים כאלה. אבל באמת, יש לי בדיחה, לא יודעת אם הקהל יבין, זו בדיחה קצת קשה. זו בדיחה ממש צריך לחשוב עליה. אם לא יבינו, נפקסס להם. אנחנו נפקסס להם, אתה היום בקטע של פקס כל הזמן. כן, כל הקהל פה. בקיצור, מספרים על זוג שיושב על ספסל, עובר הציפור, מחרבנת לבחורה על השמלה. אז היא אומרת, שיט, יש לך אולי נייר טואלט? אז הוא אומר, כן, אבל מה, אני יכול לעוף אחריה? קחו זמן, נבין בזה. אה? גדול. אהבת? יש לך עוד אחת? רוצה עוד אחת? עוד אחת. שואלים מישהו ככה, מה תעשה אם תזכה בחצי מיליון שקל בלוטו? אם תזכה במיליון, הוא אומר, חצי מיליון אני מחזיר חובות. אומרים לו, והיתר? אומר, יתר שיחכו, כוסה אמא. תגידי, יש לך בתוכנית שלך על הבמה, יש את הדמות של הארס. מאיפה הארס הזה נולד? יש לי איזה דמות שעשיתי פעם, ססון חממי, זה בן אדם שמרוב שהוא עצבני, הוא כל הזמן בוכה, כאילו יש לו את הקנטה שהוא ממעס לו, באתי רגועה ונהייתי עצבני, כי בינימאל. הוא כל הזמן בוכה מעצבים, וזה כזה יצור קטן, אתה יודע, אני לא גבוהה, כמו שאתה רואה, כאילו הרגליים שלי גבוהות, אבל אני עצמי גמדה. תגידי, ואיפה גר הזה הארס הזה? הוא גר על גבול, כאילו, וואי, וואי, פעם אחת הסתבכתי עם איפה שאמרתי שהוא, ואחר כך עשו עליי כתבות לא טובות. אז אל תגידי. אז בוא נגיד שהוא מצהלה. לא, כי אני רציתי להכיר אותו, למה אני רוצה לפרוץ איתו מכוניות. אז הוא כרגע פורץ בצהלה שם, באזור הזה של הדוסים. תגידי, יצא לך להכיר את הרשל אוירבך? לצערי לא, אבל אני משתוקקת. את לא שמעת עליו, כאילו, את יודעת שהאח שלך היה בשבוע שעבר בתוכנית. נכון. ואח שלך, למשל, שמע את כל התקליטים שלו. בחייך, כן? באמת, כאילו, ומכיר אותו גם... הוא יוצא למופע, כאילו, סיבוב הופעות איתו? כן, לא, הוא לא מכיר, לא סיבוב הופעות, את יודעת, הרשל אוירבך הגיע לארץ, והוא התארח אצלנו בתוכנית, וחשבתי שאם היית פוגשת אותו, זה גם היה טוב לך. ולכן... כן. אורנה, לפני שאת הולכת, כן. אנחנו... אבל אני צריכה ללכת, כי אני פשוט עובדת בפרנסה נוספת, אני נהגת מסעית, אני צריכה להוביל עופות לחדרה, ואני די ממהר. אורנה, תישארי איתי. לא, באמת? כן, תישארי איתי. ואנחנו נעבור... את רואה? אנחנו עוברים לסקר. סקר. אוקיי, בוא נעבור לסקר. בואי נעבור לסקר. עיריית תל אביב לנסות לבטל כמה דוחות חנייה, היה ממש כיף. ומי לא היה שמה? מי לא היה? מי לא היה? מי לא? מי לא היה שמה? מי לא היה? מה היה? ארבע בגד כפת על דגש בחלץ של לשון. מבינה? סוכון מלמטה, בחלון מלמעלה. מי לא היה שם? מי לא היה שם? זה הבניין הענק בלב תל אביב, שאתם שואלים מה קורה כאן? בניין עיריית תל אביב. מישהו בקומה ה-12 שולט על כל תל אביב. אנחנו ניכנס ונבדוק קומה-קומה מה עושים, ואם יהיה לנו לא נתבייש, גם נגיע לקודקוד. אחריי! אנשים בדרך כלל באים לפה רק לסבול. בוקר טוב, תסתכלו כמה פקידים. 1, 2, 3, 4, ופה 5. ארנונה ו... ומים בלבד. ארנונה ומים בלבד. אוקיי. בבקשה. באולם קונצרטים אין ככה קהל. מה שלומך? בסדר גמור, יש לי מספר. ילושה שייכם דבר השני ישראלקה. יגיז נס חרשו ילושה, יגיז נרתה וזינה ירקה, ירקה פיקלוז'ה ודיק. אני לא טוב מבין עברית. אדוני, אני אשלח לך את מה שאמרתי בפקס. אם לא תתקשר אליי, אני גם לא אתקשר אליך. עובדות בעירייה? אגף הגבייה. אגף הגבייה. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר גובות מכל אחד, מה שהוא שהוא חייב. מה שהוא שהוא חייב. ייתן מיד ולא יברח. ייתן מיד ולא יברח. כי הוא פרייר של אף אחד. כי הוא פרייר של אף אחד. עכשיו את כל...
שיר, כי אני לא זוכר. 175 איש מהבוקר, עכשיו 10. אני אפשר לקחת משפח. יש לי מספר מהבוקר, 7,366. אני פה מחמש וחצי לפנות בוקר, עכשיו 10:40, עכשיו הגיע התורים. לקחתי את כל המספרים של התור. עכשיו אני רוצה לקבל ממך משהו מהעירייה. מה אתם נותנים, העירייה? אנחנו לוקחים כסף, לא נותנים. אז זהו, אני הבנתי שאתם כל הזמן לוקחים. מה אתם נותנים? על מה אתה אחראי, בבקשה? אין לך מושג, בוא תבחר משהו, זה בניין גדול. אני אבחר משהו, תבחר. על מה אני אהיה אותך? לא יודע מה שבא לך. תציע לי משהו. המשנה למנהל המנהל. דן דרין, ממלא מקום וסגן ראש עיריית תל אביב, ראש המנהל הנדסה, ומנהל בתי השימוש? מה זה? בתי ש... בינוי ותשתית. בינוי ותשתית, סליחה. ואותה רבותיי, עכשיו אנחנו נמצאים במקום שנופלות בו כל ההכרעות, כאן נמצאת כל הניירת, כל הדברים החשובים מתקבלים כאן. זה אחד מהחדרים החשובים והמותחים ביותר. כנסו איתי. שלום. שלום, תה או קפה? תה. תה, אוקיי. סליחה, תה צמחים. תה או קפה, שלום. נס. נס קפה. תה או קפה? מה? לא. תודה. אנחנו נמצאים בסמוך ללשכת ראש העיר, אני לא יודע מה קורה שם, אבל אנחנו לא יכולים לעזוב את הבניין ואת הסקר בלי להיכנס לבניין ראש העיר. כל אלו מזכירות ראש העיר. שלום. אני מקווה שאני לא מפריע לך. רוני, אני ממש סליחה, אבל הייתי פה בבניין ואמרתי שאני לא אלך מלהגיד לך שלום. מה שלומך, רוני? אתה באמצע פגישה? שלום לכולכם, מה שלומכם? באמצע מה אתה... אתה מכיר את הנוכחים פה? גזבר העירייה בני. גזבר העירייה, איתך אני חייב להיות בקשר. שלום, אריץ הרי, מה שלומך? אתה מולך, כן. מה שלומך, רוני? בסדר, מה עם הסידור של התוכנית המשותפת שלנו? בקרוב, בקרוב תהיה, אבל יש לי בעיה. יש לי פרגולה, שאני עומד להכניס פרגולה קטן. על מגדל לגו, בתוך הבית. ממי אני צריך לקבל אישור? תגיד, זאת הלשכה שלך? זאת לשכת ראש העיר מאז... אני מבקש לכם לראות איזה צניעות. תסתכלו, אין פה שום דבר מפואר. אותם רהיטים, אותו שולחן. אין מה לגנוב כאן, אין מה לקחת, חבר'ה. רציתי לקחת משהו, אין שום דבר. אני אאחל לך יום מוצלח, רוני. לא, בוא אני אעניק לך פרח, פרח ורוד יפה, שתקח אותו למזכרת. תודה. הנה, בבקשה, אני נציג של... ראש העיר תמיד מקבלים משהו. תודה רבה. רוני מילוא, ראש עיריית תל אביב, האחד והיחיד. ידע לך שחלום חיי היה להיות סגן ראש עיריית תל אביב. חלום חיי. יש פה חמישה, אין מקום. אני מוכן לרדת, ללכת, הורדות ידיים עם כל אחד. ואתה רבותיי, זה הגג של עיריית תל אביב. תסתכלו איזה עיר. מודעי! עד כאן, סקר עיריית תל אביב. כולם היו על הכיפה. שבת שלום, נתראה בשבוע הבא. תל אביב, ותודה לאורנה בנאי! גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את הסבלית היחידה בישראל, יהודית צרור, קבלו! את ברי סחרוב, בשיר מפנה מקום. ברי סחרוב! בבטן שאוכל לבלוע אותך.
מי מפנה מקום בתיבה למכתבים שלך? מפנה מקום בראש לשדים שלך? מפנה מקום בלחי לסתירות שלך? כל כך הרבה מקום ואת בשלך, את בשלך, את בשלך. כל כך הרבה מקום את יכולה להישאר ראשון בעון לבגדים שלך. מפנה מקום באלבום לתמונות שלך. מפנה מקום מול האור לצללית שלך. מפנה מקום בחושך לנשימות שלך. אני מפנה מקום על הקר לסערות שלך. מפנה מקום בפינה לקפקפים שלך. מפנה מקום שאליו אוכל לברוח איתך. כל כך הרבה מקום ואת בשלך, את בשלך, את בשלך. מאחל לך המון. בדרך הביניים אני לא יכול להביא לך, אני יכול להביא רק את אלה שיצא האלבום החדש שלהם. הם מופיעים בפני דתיים וחילונים כאחד. מילים ולחן ישי לפידות, אוף שמחס, וזה השיר. אנחנו דור מצוין. בבקשה. ומתאמץ, אנחנו דור מצוין, ושואל ומתבייש ושוב דורש ומתעקש,
בפייס, לא מצוין. מתרצן ומתגבש ומחייך וקצת קורא, אנחנו לא מצוין. תודה רבה, תודה לאוף שמחס, תודה, בהצלחה עם האלבום החדש.